بعدها يقول لكم تصريح هذا في الغرب. لا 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 احنا ايوه نرفض التنصير يعني وقت ما بدي تطلع على الارض. של הצבא שלכם עד הסוף ולא תעשו פעולות לא חוקיות. אתם טוענים שאתם טוענים שתתנו את הנייר לבית משפט, זה מה שאני רוצה שיקרה. אבל יש שזה פלסטינים ורק הם עובדים. בתוך העניין הזה אני רוצה שתעזור אותי. עוד פעם, תתבי את השם שלך. חיילים! איפה הם? זה לא פתרון. זה לא פתרון. לא, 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 לא כל הארד לחרגת אלי חרק המסטוטני. ממנוע. על עינייקו. רק פלארם. אני ליש באג'י, עשן אשוף אינטיהקאתקו. לא, לא. לא תוכל אותך, אני מנסה לעבור לך. די אתה, די אתה. يا ابو ايمن קובי, תעלה פה עם הנגב. בבקשה, על הרגל שלנו. אל תצלם לתוך הג'יפ. הבנת אותי? עזוב מפה. עכשיו. إنه عندي إخزاء ديجا